שלום לכולם, כאן איתכם רייסה מיכלשווילי, מתמודדת מספר 23. אז הגיע הרגע המיוחד, הרגע שכולנו חיכינו לו, ההצבעה, שבזכותכם ובעזרתכם מקווה לעלות לגמר וכמובן לנצח. הערך שבחרתי הוא עצמה נשית, ערך שמאוד חשוב בעיניי, ואני מזדהה איתו אישית. לכל אישה, לא משנה מה הסטארטוס שלה או המאמן, תמון בה הכוח להתמודד עם מצבים שונים בחיים, לבצע החלטות חשובות. אך ישנם נשים שלא מודעות הכוח העצום שחבוי בהן. חשוב לי להעצים ולחזק נשים אלה שנמצאות במעגל הפחד, של התעללות והקטנה. אם זה בזוגיות, או עבודה, או אפילו סביבה הקרובה. אני מאמינה שבשחייה אוכל לקדם ולמנף פרויקטים וקמפיינים חשובים, על ידי אנשים הנכונים, וכמובן בזכותכם. אז מזכירה לכם להצביע למספר 23, רייסה מיכלשווילי. אוהבת אתכם, ביי!